ערב טוב נשים יקרות, בואו נברך בעזרת השם שנזכה לקדם את המשיח צדקן ברחמים מורים במהרה בימינו אמן. אליהו נביא, אליהו תשבי, אליהו גלעדי, במהרה יבוא משיח דוד, אליהו נביא זכור לטוב, ונזכה בעזרת השם לעלות לארץ ישראל על כנפי נשרים, ויהיה לנו חלק ונחלה בארץ ישראל. ובסייעתא דשמיא נזכה לראות במניין בית המקדש השישי במהרה בימינו אמן, כי עין בעין נראו בשובת בני ציון, אתה תקום תרחם ציון כי עת לחננה כי בא מועד, השיבנו אדוני לך ונשוב אחדש עמנו כקדם. וכל מה שאנחנו עושים בשם השם נעשה ונצליח, אין עוד מלבדו, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. ובעזרת השם הכל, לרפואה שלמה של כל החולים וכל הפצועים, ובעזרת השם רפואה שלמה גם ליונה בצר זוהרה, ללאה בת פריידה, למלכה בת אלינור מרגות, בעזרת השם רפואה שלמה למי? מלכה בת מרים, בעזרת השם גם רפואה שלמה ללייזר בן ראיה, רפואה שלמה לשרה רחל בת חסידה שרה, לרחל חיה בת לאה שרה, רפואה שלמה לאנג'לה עדינה בת גולצ'רה, ולכל מי שצריך מאלף עטף בעזרת השם. משאלה בן מונס. רפואה שלמה למשאלה בן מונס, ולכל מי שצריך מאלף עטף, ובעזרת השם, שנזכה כולנו בעזרת השם, רפואת הנפש, רפואת הגוף, וכל מי שבריא, שהשם ממשיך את הבריאות שלו, ושנזכה ללכת בדרך השם. בנות יקרות, בעזרת השם, אנחנו בחומש, פותחים חומש ויקרא, בסייעתא דשמיא, ממש לפני פסח אנחנו, והשיעור זה לילוי נשמת אבא של יוכבד, על אבא שלום תשמתו צהר צהר החיים, ולילוי נשמת אמא של מלכה, עליה שלם תהי נשמתו צהר בצהר החיים. אז בנות יקרות, אנחנו מסתכלים, בואו נסתכל, אנחנו יודעים חומש ויקרא, זה תורה, נקרא תורת הכהנים, ובעזרת השם אנחנו לומדים שם על הקורבנות, איך אדם מביא קורבן על מנת שיחפר לו, הוא מביא למשכן ומביא לבית המקדש, ואנחנו נלמד מה היום, איפה המזבח היום, כי אין לנו לא את המשכן ולא את בית המקדש. אז בסייעתא דשמיא, בואו נסתכל איך מסתיים חומש שמות בפרשת פיקודי, וכתוב ויחס, ויחס הענן את אוהל מועד, וכבוד אדוני ימלא את המשכן, ולא יכל משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן, וכבוד אדוני ימלא את המשכן. תתארו לכם, אנחנו רואים פה את הכבוד של הקדוש ברוך הוא, את כבוד השם שמופיע על המשכן ובתוך המשכן, ומשה רבנו לא יכול להיכנס, ולכן מתחיל חומש ויקרא, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מועל מועד. אז אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא קורא למשה להיכנס, ותראו איזה מידת הענווה שיש למשה רבנו. אנחנו רואים, ומעיד עליו הקדוש ברוך הוא, ואיש משה, כתוב בפרשת בעלותך, ואיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני הארץ. כי הקדוש, מכל האדם אשר על פני האדמה, כי הקדוש ברוך הוא מעיד עליו שאין יותר ענב ממשה רבנו שדיבר פנים בפנים עם הקדוש ברוך הוא, ועדיין, הרי אדם שרגיל להיכנס למלך, שרגיל להיכנס לראש הממשלה, רגיל להיכנס לנשיא, אז נעשה לו קל יותר להיכנס למלך, אבל לא משה רבנו. משה רבנו עומד בחוץ ומחכה לקדוש ברוך הוא. תראו איזה מידת הענווה. אנחנו רואים למה הדבר דומה. משה רבנו אומר על זה המדרש, שמשל למה הדבר דומה, כתוב את זה בעם לועז, לאדם שעכשיו טיפס על האברסט ועלה למעלה להר מאוד גבוה, ועכשיו הוא עומד מעל ההר והוא רואה את כל העולם תחתיו, אז פתאום הוא מרגיש תחושה של עליונות, הנה אני רואה את הכל, וואו איזה גיבור אני, איזה גדול אני. והוא שוכח שהוא רואה את הכל בגלל שהוא נמצא על ההר, כי אם לא היה ההר והוא לא היה עלה על ההר, אז הוא היה ברמה של כולם. משה רבינו מבין שהקדוש ברוך הוא נתן לו זכות שאלה אותו, ונתן לו להיות משיח של עם ישראל. זה משה רבינו שעשה את כל עשרת המכות במצרים, וגם פתח את ים סוף בשביל עם ישראל. זה משה רבינו שהוביל את עם ישראל במדבר, הוא משה רבינו שהפך להיות מלך ישראל, המשיח של ישראל. כמה מידת הענווה הייתה לו, הבין שבגלל שהקדוש ברוך הוא נתן לו את הזכות, בגלל זה הוא נמצא והעלה אותו הקדוש ברוך הוא מעל והפך אותו למלך ולמשיח. אבל יכול היה לקרוא שהשם מתברך היה בוחר בן אדם אחר,
להעלות אותו מעל העם ולהפוך אותו למשיח ולמלך. זאת אומרת שהוא זוכר מאיפה הוא בא ולאן הוא הולך. תתארו לכם איזה זכות זאת של משה רבינו בסייעתא דשמיא. לכן משה רבינו רוצה לכתוב ויקרא ולא ויקרא, לא כותב א'. על זה אומר, על זה אומר המדרש, מדוע משה רבינו כתב ויקרא ולא כתב א'? הרי הקדוש ברוך הוא הביא לו מספיק דיו לכתוב את כל חמישה חומשי תורה, והוא השתמש והשם אמר לו תכתוב גם א' ויקרא, בבחינת ויקרא, והוא רצה לרשום ויקר, כמו שרשום אצל בלעם, ואנחנו מתייחס לזה. ואנחנו רואים שהוא כתב ויקרא, וכתב א' קטנה, יש, כמדומני, 22 אותיות קטנות ו-22 אותיות גדולות בתורה. כלומר, אותיות זעירה ואותיות גדולות שנמצאות בתורה, וזה אחת מהאותיות הקטנות. ולמה דווקא את א'? אז קודם כל א', בבחינת א' עצמה, וזאת אומרת לימוד חוכמה, הלפכה חוכמה, ללמד חוכמה, היא מורה על לימוד הא' עצמה. ואז אנחנו באים ומסתכלים, מה זאת אומרת מורה על לימוד? אם נותן לנו משה רבינו רמז על התינוקות, על הילדים הקטנים שנמצאים מתחת לגיל מצוות, ונותן לנו דרך איך לחנך את הילדים. ולכן כתוב במדרש רבה, פרק ז', כתוב על ידי המורה רבי אסי, מפני מה מתחילים לתינוקות? כלומר, מדוע מתחילים ללמד את התינוקות בתורת הכהנים, שזה חומש ויקרא? חומש ויקרא נקרא תורת הכהנים. ולכן כתוב, מפני מה מתחילים לתינוקות בתורת כהנים, ואין מתחילים בבראשית? מדוע לא מתחילים ללמד את התינוקות בראשית? אמר הקדוש ברוך הוא, הועיל והתינוקות טהורים והקורבנות טהורים, יבואו טהורים ויתעסקו בטהורים. זאת אומרת, בגלל שהתינוקות טהורים והקורבנות טהורים, הקורבנות באים לכפר על האדם, בכדי שיהיה לאדם זכות לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, ויהיה לו כפרת עוונות על מה שהוא עושה, וזה נפש בנפש, נפש תחת נפש אנחנו מקבלים כאן. ולכן הוא אומר, התינוקות טהורים, הקורבנות טהורים, יבואו טהורים ויתעסקו בטהורים. מה זאת אומרת? אז בואו אנחנו נלך לפרשת תרומה. וכתוב בפרשת תרומה, אנחנו רגע נעבור לפרשת תרומה. פרק כ"ה, פרשת תרומה. וכתוב שם פרק חפי, פסוק חפי, ונועדתי לך שם ודיברתי איתך מעל הכפורת מבין שני הקרובים אשר על ארון העדות את כל אשר אצווה אותך אל בני ישראל. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו שהוא יתוודע אליו, ידבר איתו מעל הכפורת, מעל הכיסוי של הארון, מבין שני הקרובים. ובנות יקרות, איך היו נראים הקרובים? אז אומר על זה רשי שהקרובים, יש לי פה ציור שהייתי רוצה שתראו, אומר על זה רשי שהפנים של הקרובים, תסתכלו, הפנים של הקרובים, אלה הקרובים, הנה שני הקרובים שנמצאים על ארון העדות, ארון העדות, בנות יקרות, בתוך הארון עצמו יש את הלוחות הראשונים ששבר משה רבינו, ואת הלוחות השניים שהוא קיבל אחרי חטא העגל, כשעלה להר סיני שוב פעם 40 יום ו-40 לילה, וירד ביום הכיפורים, הקדוש ברוך אמר לו סלחתי כדבריך, וירד עם שני הלוחות השניים. ולכן פה יש את הלוחות הראשונים שנשברו ואת הלוחות השניים, וזה רמז לעם ישראל, שגם אם לא עשינו רצונו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו בבחינת שבירה, הקדוש ברוך הוא מקבל אותנו, ואפשר לתקן את השבר ובסייעתא דשמיא, ולהיות שלם בעבודת השם, לעשות תשובה על ידי, עבודת התשובה. ולכן מעל הארון שהיה עליו את הכפורת ומעליו שני הקרובים והכנפיים שלהם, שזה שני מלאכים, הכנפיים שלהם זה לעומת זה, זאת אומרת במצב שהם זה לעומת זה, זאת אומרת שקודש בריחו, יש ייחוד של קודש בריחו שכנתה של קדוש ברוך הוא עם כנסת ישראל. וכתוב בדברי הימים שיש מצב שהקרובים נמצאים עם, אחור באחור, גב אל גב הם נמצאים, והכנפיים לא אחד כלפי השני, נמצאים גב אל גב. זאת אומרת שכנסת ישראל, שאין ייחוד בין קודש בריחו שכנתה,
וזאת אומרת שאין איחוד בתוך עם ישראל ולא עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, אבל זה המצב כשאנחנו עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא. אומר על זה רש"י, פני הכרובים פני תינקות, אחד זכר ואחד נקבה. זאת אומרת, פני ילדים פני הכרובים, אחד זכר ואחד נקבה, בנות יקרות. ולכן כתוב כאן, אומר, ודרכם הוא מדבר הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, ולמה? ללמד אותנו איך להורות את הילדים. עם שאין לו עבר, אין לו לא הווה ולא עתיד. עם שלא רוצה לזכור מי הוא ומאיפה הוא בא, אין לו לא הווה ולא עתיד. בנות יקרות, אנחנו הילדים של אברהם, יצחק ויעקב, ולכן אנחנו הולכים לפי מסורת ישראל סבא. זאת אומרת, על פי התורה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ונתן לנו את התורה, חמישה חומשי תורה ואת כל התנ"ך, כל כ"ד הספרים, על מנת שאנחנו נלמד, זה ממש איך להתנהג ומה לעשות בעולם הזה, על מנת שיהיה לנו ברכה. ראה היום נתתי לפניך ברכה וכללה. אז איך לקבל את הברכה? ללכת בדרך השם. מי שהולך בדרך השם, יש לו חירות מיצר הרע, הוא באמת נקרא בן חורין, ואז בסייעת הדשמיה, כל הבחירות שלו הם הבחירות לרצונו של הקדוש ברוך הוא, והוא לא נופל בחמץ. זה ההבדל בין חמץ למצה. חמץ זה החמיצות שבלב כשהולכים אחרי יצר הרע, והמצה זה הנקיות שבלב כשהולכים ומבינים שיש השגחה פרטית בעולם, ואין טבע בעולם, גם הטבע זה הקדוש ברוך הוא. כי הטבע בגימטריה זה אלוקים. אז לדעת ולכן החמץ מסמל את הטבע, מי שחושב שכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, והמצה מסמלת את ההשגחה הפרטית, שיש השגחה פרטית על כל אדם ואדם בסייעת הדשמיה. זה הבדל בין חמץ למצה. אז בנות יקרות, אנחנו רואים כאן שאנחנו לומדים איך ללמד את הילדים הקטנים, כי כל ילד שהוא תחת גיל מצוות, וכל בת שהיא תחת גיל מצוות, בן תחת לגיל 13 ובת מתחת לגיל 12, בסייעת הדשמיה כל החטאים עוברים על ההורים ולא על הילדים עצמם, מאחר והם כולם הם תורים, ולכן הם מתעסקים, מתחילים, התינוקים מתחילים עם תורת הכהנים, שזה חומש ויקרא. ולכן בנות יקרות, לקח מרדכי היהודי, לקח 22,000 ילדים מתחת לגיל מצוות לקרוא תהילים. למה? כי הוא ידע שההבל של הפה שלהם הוא טהור. גם דוד המלך ידע את זה וכתוב בפרק ח' בתהילים, מפי עוללים ויונקים ייסד את העוז. למען צורריך להשבית אויב ומתנקם. זאת אומרת, אם רוצים להשבית את כל האויבים, לוקחים את הילדים ונותנים להם לקרוא תהילים, והם מבטלים גזרות בשמיים, כי הם תאורים ומתעסקים בדברים תאורים. ולכן, בנות יקרות, אנחנו רואים מכאן שמרדכי היהודי לקח 22,000, במלשון א', א' זה אותיות פלא, א' זה הכתר, על מנת לתקן את כל הגזרה שהייתה מהמן הרשע ולהפוך אותה, ובאמת כך היה ונהפוך הוא. אז לקח 22 כנגד 22 אותיות של התורה, ואלף מבחינת הכתר להשפיע בעולמות עליונים על מנת לבטל את הגזרה, כי ברור שהגזרה, הגזרה שמגיעה לעולם הזה היא מתחילה מלמעלה. ואם יש התערותא דלתתא, אז יש גם התערותא דלילא, ולכן כשהתעורר פה מרדכי היהודי ולקח 22,000 ילדים, 22 כנגד כ"ב אותיות הקודש, ואלף בית, ואלף על מנת לקחת ולהפעיל את זה, שזה הגיע לעולם האצילות, כל עולם האצילות נגד האלפים. ואנחנו יודעים שזה האלף היא כנגד הכתר, על מנת לבטל את הגזרה. אז הנה אומר פה דוד המלך, מפי עוללים ויונקים ייסד את העוז. זאת אומרת שההבל פיהם של תינוקות של בית רבן מבטלים גזרות בשמיים ומצילים את עם ישראל. לא רק את עם ישראל, את כל העולם כולו. ולכן אנחנו רואים, אומר הקדוש ברוך הוא, שהתעסקו טהורים בטהורים. אז מפה מלמד אותנו משה רבינו באלף הקטנה, ללמד אותנו על הילדים הקטנים, שאנחנו נדאג שילמדו את התורה הקדושה, ואנחנו מתחילים בתורת הכהנים, הם טהורים, וגם גם תורת הכהנים זה הכל לגבי טהרות, לכן הם מתחילים כאן. ואנחנו, שלא נשכח מאיפה באנו ואנחנו הולכים, עם ישראל הם הבנים של אברהם, יצחק ויעקב. ויש לנו שלוש תכונות
הנה כן, כי כן יבורך גבר, גבר בנות הריקון, זה ג' זה גומלי חסדים, ב' בישנים, וריש רחמנים בני רחמנים. רחמנים קודם כל על, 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 על עם ישראל, לפני שהם רחמנים על אחרים, על אנשים אחרים. ככה בדק הקדוש ברוך הוא את משה רבינו, קודם כל בדק את הרחמנות שלו על האחים והאחיות שלו, ואחר כך את הרחמנות שלו על, על אומות העולם. אבל קודם כל רחמנים בבית. אז בנות יקרות בסייעת הדשמה, אנחנו רואים שאם אין עבר, אם אין עבר לעם, אין לו גם לא הווה ולא עתיד. ולכן אנחנו נקראים ישראל, ולכן אנחנו נקראים יהודים. למה אנחנו נקראים יהודים? כי יהודי זה, זה יוד ה' וו דלת, יוד ה' וו דלת יוד. ואנחנו יוד, האות יוד, האות ה' והאות וו, זה כבר חלק מהשם יוד כ' וו כ', נשאר ה' האחרונה. איך כותב סופר סתם את ה' הוא כותב ד' ויוד, אז היוד של יהודי, הד' והיוד, לוקחים את היוד של היהודי, מורידים אותה לתוך הד' ונשאר עוד ה' יוד כ' וו כ', שם אשר של חסד ששומר על עם ישראל. לכן מאוד חשוב שאנחנו נקראים יהודים, כי זה שם השם, יהודי זה ממש שם השם. ולכן בישראל, ישראל להזכיר לנו שזה השם היותר גבוה של יעקב אבינו. יעקב זה בבחינת העקב, וישראל בבחינה העליונה של יעקב אבינו. ישראל, שזה איך אנחנו צריכים להתנהג, כמנהג האבות והאימהות, לכן אנחנו קוראים ישראל. לכן גם המדינה נקראת מדינת ישראל. כי אנחנו יודעים שישראל כולל בתוכו את כל האבות ואת כל האימהות. היוד יש לנו את יצחק ואת יעקב. השין יש לנו את שרה אמנו, אחר כך יש לנו ריש שזה רבקה ורחל, ואחר כך יש לנו א' שזה אברהם אבינו, ולמד זה לאה. אז יש לנו אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה ורחל ולאה, כל האבות וכל האמהות, אנחנו נקראים על שמם. ולכן בסייעת הדשמה, ולא רק זה אנחנו קוראים על שמם, על ישראל, זה גם לירוש, אותיות לירוש, והייתם לי סגולה מכל העמים. השם קראת עם עם ישראל ברית, והברית הזאת היא לעולמי עולמים. וכל יום שאנחנו אומרים שמע ישראל, אנחנו מחדשים את הברית עם הקדוש ברוך הוא. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. כל יום אנחנו מחדשים מחדש את הברית, פעמיים ביום, בבוקר ובערב. ולכן בנות יקרות, לירוש ובחר את עם ישראל להיות בני בכורי ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, פרשת שמות, ללכת לפרעה ולומר לי, בני בכורי ישראל. אנחנו, כל העולם, כל האנושות זה משפחה אחת גדולה, עם ישראל זה הבן הבכור. ולכן אסור לנו לשכוח מאיפה באנו ולאן אנחנו הולכים. אנחנו בנים ובנות של מלך. לכן בנות יקרות, מזכיר לנו משה רבינו באלף הקטנה, לחנך את הילדים וללמד אותם בסייעתא דשמיא ללכת בדרכי ישראל סבא, ויתחילו התאורים, כמו שאומר המדרש. אמר הקדוש ברוך הוא, הועיל והתינוקות תאורים והקורבנות תאורים, יבואו תאורים ויתעסקו בתאורים בסייעתא דשמיא. לכן אנחנו רואים שהאלף היא קטנה. יתר על כן, בנות יקרות, מאחר והענבה של משה רבינו הייתה כל כך גדולה, והוא כתב א' קטנה, כי הוא לא חשב שהוא ראוי, שזה לא בסדר, זה כמו שחצנות וגאווה, וכתב א' קטנה, נשאר מהדיו שהוא כתב בו את התורה, נשאר לו שארית. לקח הקדוש ברוך הוא את הדיו, ושם את זה על מצחו של משה רבינו. זה דיו רוחני, שם על מצחו של משה רבינו, ומזה קרן אור פניו של משה רבינו. ולא יכלו להסתכל עליו, היה צריך לשים מסווה על הפנים שלו. קרני הוד היו עליו, מרוב שקרנו הפנים שלו. זה מאחר וכולו היה נשמה. כי המצב הנכון זה שהנשמה תהיה קורנת מהגוף, לכן קראו לרבי מאיר בלנס, השם שלו היה רבי נהוראי, וקראו לו רבי מאיר, מאחר והנשמה קרנה מתוך הגוף הנשמה שלו. לכן קראו לו רבי מאיר, שמאיר את העולם בתורה ומעשים טובים בהלכה. ולכן בנות יקרות, גם אור פניו של משה רבינו קרן, מאחר ולקח הקדוש ברוך הוא בסייעתא דשמיא, לקח מהדיו ושם לו על המצח. ואני רוצה להמשיך דבר נוסף, בואו נסתכל על האלף הזהירה ששם, שכתב משה רבינו, כתוב בעיקר, הוא רצה לכתוב בביוד קופריש, ולא רצה להוסיף את האלף מתוך הענבה. אנחנו הולכים למארן לועז,
ואומר על זה מעם לועז, שהיה מעשה בגוי אחד ששאל את רבי אלעזר, שאל הגוי את רבי אלעזר, אמר לו, מצינו בתורתכם עד כמה היה קדוש ברוך הוא מחבב את בלעם, יותר משחבב משה רבכם. כי בשעה שרצה הקדוש ברוך הוא לדבר עם משה, הוא שלח וקראו שיבוא למשכן. שכן אומר הכתוב, ויקרא אל משה. וכשהוא ביקש את בלעם, כשביקש לדבר עם בלעם, כתוב ויבוא בפרשת בלק, ויבוא אלוקים אל בלעם. תשימו לב, בנות יקרות, תראו כמה זה יפה. כי אנחנו הולכים לפרשת ויקרא, בעזרת השם, רק שנייה. תשימו לי, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד. קודם כל, מדבר השם, שם של חסד. כאן כתוב, ויבוא אלוקים אל בלעם, אלוקים זה שם מדהים, בא אל בלעם. עכשיו אומר לו אותו, ולא רק זה אמר, ולא קראו לבוא אליו, אומר אותו גוי, לא שהוא קרא לבלעם לבוא אליו, הוא לא רצה להטריח אותו. אמר לו רבי אלעזר, משל למה הדבר דומה? למלך שיושב בארמון שלו. ויושב בארמון, ובא בן אדם ודפק על הדלתות של הארמון, ורצה להיכנס, וביקש שיפתחו לו את הדלת. שמע את הדפיקה המלך, ואמר למשרתים שלו, שילכו ויראו מי זה דפק בדלת. הלכו וראו שזה מצורע. ניגשו למלך ואמרו לו, אדם מצורע עומד בחוץ, והוא מתעקש שהוא רוצה להיכנס. מה עשה המלך? אמר, לקח את עצמו והלך ופגש את ה... יצא אליו ובא למצורה ולא נתן לו להיכנס לתוך הארמון. כעבור כמה זמן בא אהובו של המלך והיה דופק בדלת והשאל את המשרתים, אמרו לו, אהובך עומד בחוץ. אמר להם, תקראו לו להיכנס פנימה, אני רוצה אותו פה, כאן לידי. אמר לו, זה המשל, והנמשל הוא בגלל שבלעם היה כמו מצורע, שכל המחשבות שלו והדיבור והמעשים שלו לא היו לרצונו של הקדוש ברוך הוא, לכן הקדוש ברוך הוא בא אליו במידת הדין. אבל למה הוא בא אליו? כי הוא לא רצה להכניס את בלעם לתוך ארמונו של המלך, ולכן לא רצה את המצורע בתוך הארמון, לכן הוא בא אליו לדבר איתו, בבחינת, בגלל שהוא לא רצוי, הוא בבחינת מצורע, כי הוא אדם רשע. אבל משה רבינו שהוא אהובו של המלך, המלך קורא לו להיכנס לתוך משכן העדות, לתוך המשכן, כי הוא אוהב אותו והוא רוצה שיהיה איתו, והוא מדבר איתו פנים אל פנים, לכן קרא לו, והוא עמד בחוץ מתוך מידת הענבה שהוא לא ראוי להיכנס בכלל למלך. הוא לא מתנהג כאדם שרגיל עם המלך. הוא זוכר את המקום שלו, הוא יודע שהמלך יכל לבחור בכל אחד אחר. אז זה לא עושה אותו יותר טוב ממישהו אחר. תתארו לכם איזה מידת הענווה היה למשה רבינו. ולכן בעיקר. אבל אנחנו הולכים למגילת אסתר, ובואו נסתכל, כתוב, לפני שאנחנו הולכים נלך לפרשת כתיסה. אחרי שמשה רבינו עולה, ואומר לקדוש ברוך הוא מבקש ממנו שימחה לעם ישראל, ואם לא בכן הנה מספרך, אז הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא בפרשת כתיסה, פרק למד ג' פסוק י' ח', הרי נינה את כבודך. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא יראני אדם וחי. אז מה הוא עושה? בואו נלך לפרשת כתיסה, תראו כמה יפה הדו שיח בין משה רבינו לקדוש ברוך הוא. רק נלך לפרשת כתיסה, פרק למד ג'. אז אומר לו משה רבינו, ויאמר, הראה נינה את כבודך, ויאמר, אני אעביר את כל טובי על פניך, וקראתי בשם השם לפניך, וחנותי את אשר אחון, ורחמתי את אשר אחם. פה הוא אומר שהוא נותן מתנת חינם, שאם אדם מבקש ממנו, אומר הקדוש ברוך הוא, לרחמים, שיזכור, יישא עיניו, בבחינת יישא עיניו להרים, מאין יבוא עזרי, יישא עיניו אל השמיים, בעזרת השם, ויבקש רחמים, ויגיד ממעמקים קראתיך השם, ויש מקום שנקרא מתנת חינם, ומשם השם יציל אותו. ויאמר, לא תוכל לראות את פניי, כי לא יראני האדם וחי. הפעם היחידה שרואים את השכינה, זה כשהנשמה יוצאת מתוך הגוף, רק אז אפשר לראות את השכינה,
זה בשביל כל מי ששמע לקדוש ברוך הוא והלך בדרך השם, וגם בשביל אנשים שלא שמעו לקדוש ברוך הוא ומרדו בקדוש ברוך הוא, שירו נגד מי הם מרדו. ויאמר השם, הנה מקום איתי וניצבת על הצור, והיה בעבור כבודי ושמתיך בנקרת הצור, ושקותי כפי עליך עד עוברי, וסירותי את כפי וראית את אחוריי ופניי לא יראו. זאת אומרת, מרשה לו הקדוש ברוך הוא לראות את האחור של הקדוש ברוך הוא ולא את הפנים של הקדוש ברוך הוא. מה זאת אומרת? אז בואו נסתכל. ומשה רבנו רושב רק בעיקר. אז כתוב בסייעת הדשמיה, במסכת ברכות דף זין, כתוב, מלמד הכתוב שראה הקדוש ברוך הוא למשה קשר של תפילין. זאת אומרת, שהוא מראה לו, וראית את אחוריי ופניי לא יראו, כשהוא ראה את מאחורה, את האחורה של הקדוש ברוך הוא, ראה את הקשר של התפילין של הקדוש ברוך הוא. ואנחנו יודעים שהתפילין של הקדוש ברוך הוא בעם ישראל הם בבחינת, והתפילין של עם ישראל הם בבחינת אני לדודי ודודי לי, בדיוק כמו בחודש שלול. מה זאת אומרת אני לדודי ודודי לי? אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא, אני מתנת לכם דוגמה, את חג הפסח, הוא כותב כתוב בתורה חג המצות, בנות יקרות. למה כתוב חג המצות? השם לא כותב חג הפסח, חג המצות בתורה. מדוע זה נקרא חג המצות? מאחר והשם רוצה לשבח את הבנים שלו שיצאו בחירוף נפש, שהלכו איתו במדבר 40 שנה ויצאו רק עם מצות שעוד לא החמיצה הבצק, והם יצאו והאמינו בקדוש ברוך הוא. אז זה דברי שבח לעם ישראל, והעם ישראל משבח את הקדוש ברוך הוא שבמכה העשירית, מכת בכורות, פסח על הבתים של עם ישראל ועל הבכורות של עם ישראל, ולכן הבכורות, הבנים של עם ישראל צמים בערב פסח. אז בנות יקרות, לכן אצלנו אין מסכת מצות, אלא אנחנו, יש לנו מסכת פסחים, לשבח את הקדוש ברוך הוא, בבחינת אני לדודי ודודי לי. ולכן על התפילין של הקדוש ברוך הוא כתוב, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, ועל התפילין של עם ישראל כתוב, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אנחנו מעידים על השם שהוא אחד בעולם. זאת אומרת שמידת החסד ומידת הדין, הכל חסד בסייעת הדשמיה, רק שבמידת הדין יש הסתרה של הקדוש ברוך הוא, אבל הכל זה חסד. והקדוש ברוך הוא אומר, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, גם הוא מעיד שאנחנו אחד, קוד שבריחו ראית וישראל, חד הוא, אנחנו הקדוש ברוך הוא, התורה וישראל אחד. אז בנות יקרות, תראו כמה זה יפה. לכן בסייעת הדשמיה, מאחר ונראה לו את אחורה, וראית את אחורה יפניי לא יראו, ואנחנו יודעים מסכת ברכות דף זין, שזה הקשר התפילין של הקדוש ברוך הוא. תשימו לב, אנחנו הולכים עכשיו למגילת אסתר, פרק ח' פסוק ט"ז, כתוב, ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. בנות יקרות, ועיקר, בדיוק כמו שרצה לכתוב משה רבינו בלי האלף. לכן אומרת מסכת מגילה דף ט"ז, ועיקר אילו תפילין, רבי אליעזר הגדול אומר, אילו תפילין שבראש. בזכות מידת הענווה של משה רבינו, שכתב בעיקר במקום לכתוב עם א', שלא רצה לכתוב עם א', אחר כך כתב רק באלף קטנה, השם זיכה אותו לראות את הקשר של התפילין, הקשר האחורי של התפילין של הקדוש ברוך הוא. זה בעיקר. וזה בבחינת, ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר, כי ועיקר מתייחס במסכת מגילה דף ט"ז, ועיקר הכוונה היא לתפילין. אלה תפילין של ראש. אז זכה משה רבנו בזכות מדעת הענווה שלו לראות את קשר התפילין של הקדוש ברוך הוא. תארו לכם, ברוך השם, וראית את אחוריי ופניי לא יראו. מזה הוא זכה לזה, בסייעת הדשמיה. אז אנחנו ממשיכים ורואים שאומר הקדוש ברוך הוא, כמה משה רבנו בסייעת הדשמיה ענב. כי הוא לא חשב את עצמו ראוי בכלל בסייעת הדשמיה, לא ראוי בכלל בסייעת הדשמיה לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא, גם אחרי כל הניסים שנתנו הקדוש ברוך הוא לעשות, גם אחרי עשרת המכות, גם קריאת ים סוף, גם קבלת התורה במעמד הר סיני,
כל הניסים והנפלאות שורה, וגם שאלה אותו בענן למעלה, על מנת שיקבל את התורה בשביל עם ישראל. כל הניסים האלה, ועדיין משה רבנו מחזיק במידת הענבה שלו, על זה נאמר, ואיש משה ענב מכל אדם אשר על פני האדמה. לכן, בנות יקרות, מפה אנחנו ממשיכים, מה המטרה בסייעת הדשמיה של כל ה... של כל הקורבנות. פה מלמד אותנו משה רבנו כיצד לעבוד את השם, ולכן כתוב, תשימו לב, השם ביקש ממשה רבנו לכתוב א', הוא לא התכוון לא' קטנה, אבל משה רבנו מבחינת הענבה שלו כתב א' קטנה. ואנחנו ממשיכים, וכתוב, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מועל מועד לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מן הבהמה, מן הבקר, מן הצאן, תקריבו את קורבנכם. אדם כי יקריב מכם קורבן, מכם, זה ראשי תיבות של מידה כנגד מידה. זאת אומרת, העולם נוהג, הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם מידה כנגד מידה, במידה שאנחנו מודדים לאחרים, מודדים לנו. לכן בסייעתא דשמיא רצוי לשמוע לרצונו של הקדוש ברוך הוא ולעשות רצונו, ותמיד ללמד זכות אחד על השני, ואם אין לנו מילה טובה להגיד, עדיף להיות בשקט. אז בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, מה זאת אומרת יקריב? מה זה קורבן? מה זה יקריב קורבן? קורבן זה מלשון להיות קרוב יותר לקדוש ברוך הוא, להתקרב לקדוש ברוך הוא. כי אדם שלא עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא, הוא נמצא רחוק מהקדוש ברוך הוא. ככל שאדם מתקרב יותר, אז הכלי, אומר הקדוש ברוך הוא בפרשת תרומה, עשו לי משכן ושכן, ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. זאת אומרת, עשו לי משכן, ואני רוצה לשכון בתוך כל אחד ואחד מכם. זאת לא רק במשכן, אלא בתוכם, בכם, שכל אחד מאיתנו יהפוך להיות מקדש מעט. כלי לקיבול הברכות של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא טוב. וכל המהות של הטוב זה להיטיב. אז משמיים אומר ירמיהו הנביא במגילת איכה, שלא יורדים לא טוב ולא רע. משמיים יורד רק טוב, רק אור אין סוף יורד משמיים. אבל זה מתגשם כשזה מגיע לפה בבחינת אור, ומשם מתגשם לאותיות א' ב', והאותיות יוצרות צירוף של תיבה, של מילה, על פי המקבל. על פינו. זאת אומרת, אנחנו יוצרים כלי לקיבול הברכה של הקדוש ברוך הוא, או ברכה או לא עלינו, לא ברכה, אבל זה תלוי בנו. מה זאת אומרת? אם אדם עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא וממרק את הכלי, ממרק את הגוף, ומכניע את הגוף לרצונו של הקדוש ברוך הוא, כי הנפש זורמת בדם, והנפש רוצה את כל התאוות של העולם הזה, אבל אם הוא מקדש את עצמו לרצונו של הקדוש, הוא רוצה לאכול, אז הוא נוטל ידיים, הוא מברך לפני האכילה, אחרי האכילה, זה נקרא לקדש את עצמו. והייתם קדושים, אנחנו צריכים להיות קדושים לקדוש ברוך הוא. למה? כי הקדוש ברוך הוא קדוש, כי אני קדוש. לכן בנות יקרות, אם אדם מקדש את עצמו וממרק את הכלי שהוא נמצא בו, את הגוף, כי הנשמה נמצאת בתוך הגוף, והגוף הוא הלבוש לנשמה, וממרק ומכניע את הרצון של הגוף לנשמה בסייעתא דשמיא לרצונו של הקדוש ברוך הוא, אז מכאן הוא זוכה שהאור, הצירוף של האותיות שיורדות כלפיו, יהיה צירוף טוב, וברכה תשרה על אותו אדם. אבל אם חס וחלילה אנחנו לא שומעים לרצונו של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו בבחינת החמץ כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה, אנחנו לא בבחינת המצא, שאנחנו מבינים שיש השגחה פרטית על כל אדם ואדם, ואין בריאה נוקפת אצבע למטה ללא הכריזו עליה למעלה, וכל האתגרים וכל ההצלחות שיש לנו וכל החוסר הצלחות, כל מה שאנחנו עוברים זה רק מאת השם. שום דבר לא קורה לבד, וכל מה שאנחנו עושים זה על מנת לדעת את השם ולהתקרב אליו, בשביל זה באנו. שיהיה לנו זכות לחזור תחת כיסא הכבוד. באו הנשמות של עם ישראל תחת כיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא, ואז אנחנו צריכים לחזור לשם. אז צריך למרק את היעלום, את הנשמה שיש לנו, ובאנו לתקן, ולכן אנחנו זמניים בעולם הזה. מי שנכנס גם יוצא. אז אין פה כוחי ועוצם עדי עשה לי את החיל הזה, אבל ברכת השם היא תעשיר. הברכה של השם במה שאנחנו עושים היא זאת שמביאה לנו עושר בעין ועושר באלף, שאנחנו שומעים לקדוש ברוך הוא, ואז אנחנו מבחינת בני חורין. יש לנו חירות מהיצר הרע בסייעתא דשמיא. אז בנות יקרות, אם אנחנו לא שומעים לקדוש ברוך הוא ולא הולכים בדרכיו ולא עושים רצונו, אז הצירוף של התיבה נעשה צירוף לא טוב.
בוא ניקח דוגמה, לדוגמה, האותיות ג' עין ונון יש לנו, אז אם אנחנו שומעים לקדוש ברוך הוא, הצירוף ג' עין ונון הופך להיות צירוף של עונג, כמו עונג שבת. זאת אומרת שכל מה שאנחנו הוגים בו אנחנו מצליחים, ויש לנו עונג, שמחה מזה. אם זה מהילדים, ואם זה מהנכדים, ואם זה בעסקים שאנחנו עושים, או בדברים שאנחנו עושים אותם, יש לנו ברכה והצלחה. למה? כי ירדו האותיות, ועכשיו האותיות האלה הצטרפו לפי הכלי קיבול שזה אנחנו. אז עשינו מצוות, ושמענו לקדוש ברוך הוא, וקראנו תהילים ופרק שירה, אז זכינו שהצירוף של האותיות יהיה עונג. אז בסייעתא דשמיא אנחנו רואים שאם אנחנו חלילה וחס לא עשינו רצונו של הקדוש ברוך הוא, הצירוף של האותיות יהפוך להיות נגע. זה בדיוק אותם אותיות. ונגע זה מחלה, זה חולי וחוסר הצלחה לא עלינו. אז אנחנו רואים שלמה? כי לא שמענו לקדוש ברוך הוא, אז הצירוף נעשה אחר, זה אותן אותיות. אותו אור שיורד מהקדוש ברוך הוא תלוי במקבל. אם זה יבוא לברכה או לא לברכה. וגם את לא לברכה, שזה כללה אפשר להפוך לברכה, כי אומר אריזל, את הכללה אפשר להפוך לברכה. איך הופכים את הכללה לברכה? אם קוראים את הכללה מהסוף להתחלה. והסוף, אנחנו ניקח, זה, כללה זה קוף למד, למד ה'. ניקח את ה' להתחלה, ואת הלמד להתחלה, ועוד למד נצרף לזה, זה הלל. וקוף נשים בסוף, הלל קוף, קוף זה בגימטריה זה 100. זאת אומרת 100 ברכות בכל יום, הפכנו את הכללה לברכה. אבל בשביל זה אנחנו צריכים, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, להכין את עצמנו להיות כלי קיבול בסייעת הדשמיה לתורה של הקדוש ברוך הוא, כלי קיבול הברכות של הקדוש ברוך הוא, בבחינת שנהיה רחמנים בני רחמנים, גומלי חסדים בסייעת הדשמיה וביישנים, שנזכור שיש עין רואה אוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. אז לכן בנות יקרות אנחנו רואים שהקורבן בא מאיתנו, והקורבן זה על מנת להתקרב לקדוש ברוך הוא, משורש קרוב, להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. ולכן קורבן גם נגמר בנון, כי נון זה נון שערי בינה בסייעת הדשמיה, ולבוא קרוב לקדוש ברוך הוא, כמה שיותר קרוב לחוכמה של הקדוש ברוך הוא. וזה אנחנו רואים את האמת מתוך השקר. ולכן אליהו נביא במסכת עדויות כתוב שאליהו נביא יגיע לקרב המרוחקים בזרוע ולהרחיק המקורבים בזרוע. זאת אומרת, המרוחקים בזרוע זה אמת. כי האותיות אמת זה א', התחילת א', ב', ת' זה סוף א', ב', ומם זה אמצע א', ב'. המקורבים בזרוע זה השקר, כי זה אותיות עוקבות. זה קוף רי שין. אז בא אליהו הנביא זכור לטוב להרחיק את השקר, להרחיק את כל האותיות של השקר, ולקרב את האותיות של האמת, זאת אומרת מבחינה רוחנית שאנשים יראו את האמת בעולם. שאלוקים זה הכל והכל זה אלוקות. שהטבע זה אלוקים חבוי בתוך הטבע. למה? כי אם לא היה כך, לא הייתה לנו בחירה חופשית. כולם היו שומעים לקדוש ברוך הוא, מיד היינו שומעים לו. לא היה בשום בחירה. קיבלנו בחירה חופשית בשביל לבחור בטוב. הוא רוצה השם שאנחנו לא נהיה תחת כיסא הכבוד בחסד, אלא בזכות שעבדנו בשביל זה והכרנו את הקדוש ברוך הוא. איך מכירים את הקדוש ברוך הוא? על ידי י' ג' מידות של הקדוש ברוך הוא. כל רחום וחנון, נרך אפיים ורב חסד ואמת. בסייעת מיקל כמוך נושא עוון ועובר על פשע, על פי 13 מידות של הקדוש ברוך הוא. אנחנו לומדים להכיר את הקדוש ברוך הוא, וראוי שאדם ידמה לקונה אומר רבי משה קרדבר בתור מנבואה, על ידי מה? על ידי שהוא הולך על פי המידות של הקדוש ברוך הוא. לכן בנות יקרות, בואו נסתכל בעזרת השם ונראה, אני הולך מחוזרת לעם לא עז, ומדוע אנחנו נדבר על ידי דרך העם לא עז ודרך הרמב"ן בסייעת הדשמיה. אז מה הטעם של הקורבנות? אז אני אביא לכם עכשיו בסייעת הדשמיה שמתנת לכם טעם. כדי שיתעורר לב האדם וידע שבשעה שהוא חוטא ומורד בקדוש ברוך הוא, עד כמה גדול חטאו וכמה זה טיפשי. מאחר והקדוש ברוך הוא זה שיצר אותנו, הנשמה שקיבלנו, שלושה שותפים לו לאדם, הקדוש ברוך הוא אבי ואמו, הנשמה והפנים והקלסטר של הפנים, הראייה והשמיעה והריח והפה הדיבור, כל זה והמישוש מגיע מהקדוש ברוך הוא, הגוף עצמו מגיע מאבא והאימא, ובעצם הכל באמת מגיע מהקדוש ברוך הוא. אבל תראו השם
השם נותן מהחסד שלו על בני אדם, בכדי שיהיה כבוד גם לאבא ואמא, ולכן כתוב, כבד את אביך ואת אמך, למען ירחו ממך על פני האדמה בסייעתא דשמיא, שזה כיבוד הורים, זה דבר מאוד גדול, כי הוא מחשיב הקדוש ברוך הוא את הכיבוד הורים ככבודו של הקדוש ברוך הוא, כי שלושה שותפים לו לאדם. ולכן שיתבונן עד כמה גדול חטא אור, שיתבונן בשפלות גופו, שהקדוש ברוך הוא מאפר באת ולאפרת שוב, הגוף זה רק הלבוש של הנשמה, ולכן אפילו האור החיצוני זה הכל אור מת, כי אם היינו פותחים את האור החיצוני והיינו רואים את האור החי, היינו בורחים אחד מהשני, לא היינו יכולים לעמוד בזה. אז נותן לנו השם, תראו, זה הכיסוי, זה הלבוש של הנשמה. אנחנו זה הנשמה שבתוך הגוף. ולנשמה יש רמה חברים רוחניים, ושסה גידים רוחניים. ולגוף יש רמה חברים ושסה גידים, וכנגד זה יש לנו רמח מצוות עשה ושסה מצוות לא תעשה. ביחד זה תרי"ג מצוות שקיבלנו דאורייתא, עוד שבעים מצוות דרבנן, זה 620, שזה כנגד כתר, בגימטריה כתר, שאנחנו הכתר של הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו שומעים לקדוש ברוך הוא, אנחנו כתר, ואם חס ושלום לא שומעים לו, יש לנו את אותם אותיות, רק מתחברות בצורה אחרת, לקראת. קראת זה אלימינציה לנפש. לנפש, לגוף. לכן, בנות יקרות, אנחנו מעדיפים להיות כתר, ולא חס ושלום קראת. לכן אומר, עד כמה גדול חטאו כשהוא מורד בקדוש ברוך הוא, או כשהתבונן בשפלות גופו, ידע שאין שפל ממנו, שהוא מגובל מאפר. כי הקדוש ברוך הוא, איך יצר את האדם הראשון? לקח אפר מכל ארבע קצוות של העולם. ולמה לקח מכל ארבע קצוות של העולם? שכשאדם ימות בכל מקום בעולם, האדמה תקבל אותו. ולקח בשביל ראשו מבית המקדש, וכתוב ידיעה למין הארץ, ולקח מים ועשה חלה, עשה, בדיוק כמו שאנחנו נשים עושות חלה, ויצר לזה צורה, והכניס בה רוח, הכניס בה את הרוח, כולם נוצרו בצלם אלוקים. אז שאדם מבין וזוכר מאיפה הוא בא, שהוא מגובל מאפר, ואם כן, כיצד העיז למרוד בקדוש ברוך הוא שהוא פטרונו של עולם? וכן לאחר שהתבונן בחסדים והטובות שעושה עמו הקדוש ברוך הוא בכל שעה ובכל רגע, עד אין מספר. וזה בחסד השם עושה איתנו, וכל העולם יצא רק לטובת האדם. הרי כשיצר הקדוש ברוך הוא את אדם, אמר לו, תראה כל מה שיצרתי בשבילך. תראה שלא תחריב את עולמי, שלא תקלקל את עולמי. וכתוב כאן, נמצא שהוא ראוי לכל האנשים שבעולם על חטאו, אשר חטא ומרד בקדוש ברוך הוא בעבר על אחת ממצוותיו. לכן ציווה הקדוש ברוך הוא, שאם אדם חוטא יחזור בתשובה, ויביא קורבן, בכדי להתקרב עוד פעם אל הקדוש ברוך הוא, ויעשה בבהמה ארבע מיתות בית דין, שזה סקילה, שריפה, הרג וחנק. כפי שנראה, זאת אומרת, כפי שיראה בעינו האנשים האלה שהיו ראויים לאותו אחד שבא להקריב את הקורבן, שהקדוש ברוך הוא רחום רחום וחנון, והוא נותן אורכה לאדם ואינו מכלה אותו. תשימו לב איזה מילים משתמש מהמלועז. הרי הקורבן בא ממקומו שיהיה נפש בנפש, וכל מה שהיו צריכים לעשות בגופו נעשה בבהמה. תשימו לב, נעשה בבהמה. מה זה בהמה? זה בא ממהי. מה זה ממהי? מם זה 40, מהי זה 5, זה 45. ממהי זה שם השם במילוי אותיות של א', אבל ממהי זה גם אדם בגימטריה. א' זה 1, ד' זה מם זה 40, 45. אז בא מה? זאת אומרת שכל מה שקורה בהמה, שהיא שילוב של בה ומה, ובבית ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, בראשית ברא אלוקים, ובהי ברא את העולם הזה, וביות ברא את העולם הבא, באברהם, בהי שברא את העולם הזה, בסיבי היא ברעם. זאת אומרת שהוא ברא את העולם הזה בהי, וביוד הוא ברא את העולם הבא. לכן בית והי זה בריאת העולם הזה, בראשית ברא אלוקים, את השמיים ואת הארץ, מתחיל בבית, ובהי ברעם, בהי ברא, ביה השם צור עולמים, בהי ברא את העולם הזה. לכן אדם שחוטא פוגם בבריאת העולם, פוגם בבית שכתוב בבראשית, בראשית ברא אלוקים, ופוגם גם בהי שבה ברא את העולם הזה. ומי פוגם זה? מה?
מה זה, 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 זה בגימטריה האדם, מה זה שם השם, במילוי אותיות של א', זאת אומרת ממש, י' כ' ו' כ', י' ו' ד' וכו'. אז בנות יקרות, וה' זה במילוי עם א', והו' במילוי ו' א' ו', ולכן בנות יקרות, תשימו לב שמה שנעשה לבהמן אמור להיות לעשות לו. אלא שהקדוש ברוך הוא מלא רחמים, הוא צרף מידת הרחמים למידת הדין, כי בראשית ברא אלוקים את הארץ מידת הדין, ואם הייתה רק מידת הדין שולטת, אז חס ושלום הבן אדם לא היה נשאר בחיים. היא הייתה נפרעת מהבן אדם, אז אף אחד לא היה נשאר. אף אחד מאיתנו. כי גם המידות זה חלק מהחטאים כלפי השם. כעס, קנאה, כקנאה תאווה וכבוד מוצאים את האדם מן העולם. אז כל זה, זה גם מידות, אף אחד לא היה נשאר. אז בנות יקרות, בגלל הכתוב אומר כאן מהמלואז, אלא קורבן להשם שהוא שם אביה, שהוא מידת הרחמים להודיענו, שזה שהקדוש ברוך הוא מקבל את הקורבן מן האדם החוטא, מפני שהוא מלא רחמים, הוא מרחם עליו, ואינו חפץ במיטתו בגלל חטאו, ולוקח הבהמה כתמורה לאדם, שאם הייתה מידת הדין שלטת, אז לא היה הקורבן מתקבל, אלא האדם עצמו היה נספה במרדו. וכשראה מה שעושים לבהמה, שזה ארבע מיטות בין דין, איך זה ארבע מיטות בדין? אז כשלוקח הכהן ומפיל אותה לארץ, זה כנגד סקילה. ואחר כך שוחטים אותה, זה כנגד הרג בחרב, ובשעה שאוחזים בגורגרתה בכוח, כלומר אוחזים את הגרון בכוח, זה חנק, ואחר כך שורפים אותה למזבח, זה שריפה. אז ישבר ליבו בקרבו ואומר, והרי אני הייתי ראוי לכל העונשים האלה, אומר האדם, והקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים ריחם עליי ולא רצה להמיתני, והרי הבהמה באה במקומי, ובזה יחזור בתשובה שלמה והתחרט על מה שעשה. תשימו לב, ואנחנו רואים שבסייעת הדשמיה, אז עכשיו איך זה, אנחנו נשלים את זה עם הרמב"ן, מה אומר הרמב"ן בסייעת הדשמיה? אומר כך, ורבנו בחיי, וכל הראשונים מסכימים עם הרמב"ן, רבי משה בן נחמן עליו ושלום זכותו תגן עלינו, והוא אומר כך, בעבור שמעשי האדם נגמרים במחשבה, דיבור ומעשה. אם זה מעשים שהוא הולך, אם אנחנו הולכים בדרך השם, ואם אנחנו לא הולכים בדרך השם, זאת אומרת, אנחנו, כל מצווה שאנחנו מקיימים, יש לו לבוש של מחשבה, דיבור ומעשה, וכל חטא שאנחנו עושים, יש לו מחשבה, דיבור ומעשה. הכל מתחיל במחשבה, אחר כך אנחנו מוצאים את זה מהפה, זה דיבור. אחרי שהפה דיבר, האוזן שמעה, כל האיברים שומעים, אז מגיעים כלי המעשה ועושים את המעשה עצמו. דרך אגב, גם ככה אנחנו יוצרים את המלאכים, כי כשאנחנו עושים את זה, אז אנחנו יוצרים מלאכים טובים. כשאנחנו עושים את הפעולה של המצווה, אנחנו יוצרים את הגוף של המלאך. כשיש לנו את הכוונה בלב של המצווה, במחשבה ובלב, אנחנו יוצרים את הנפש, את הנשמה של המלאך, ואז יש לנו מלאך טוב. וגם יש מלאך רע כשלא שומעים לקדוש ברוך הוא. אז אנחנו אותו דבר, בעצם זה שחטאנו כנגד הקדוש ברוך הוא, יצרנו את הגוף של המלאך, שלא נדע, והם נפרעים איתנו אחר כך, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. לא עלינו. ואז אנחנו יוצרים את הגוף של המלאך, והמחשבה לא טובה, והלב שהלך אחרי המחשבה, יוצרים את הנשמה של המלאך הלא טוב, אבל אומר על זה, אומרים חזל על זה, שתמיד המלאכים הלא טובים של עם ישראל, הם חסר להם איברים. למה? כי תמיד עם ישראל מתחרט על מה שהוא עושה. כי אנחנו בנים של אברהם, יצחק ויעקב, שרה רבקה ורחל ולאה אמותינו, אין כזה דבר שאנחנו מתחרטים. כי אנחנו בבחינת, כי שתי הדיברות הראשונות, אנוכי השם אלוקיך, לא אלך אלוקים אחרים, הם מוטבעים בלב של כל יהודי ויהודי. גם אם הוא הכי רחוק מהקדוש ברוך הוא, עדיין זה מוטבע לו בתוך הלב. לכן בנות יקרות, אומר על זה הרמב"ן, בעבור שמעשה האדם נגמרי במחשבה בדיבור מעשה, לכן ציווה השם יתברך שהאדם יביא קורבן, ויסמוך ידיו על הקורבן, אז כשהוא סומך ידיו על הקורבן זה בבחינת מעשה. כי זה מחולק למחשבה, דיבור ומעשה. וכשהוא מתוודה על חטאו, וידוי של דברים, כי זה מצווה מהתורה, להתוודות על חטאו כנגד הדיבור. זה כנגד הדיבור. וישרוף את הקרב והכליות של הקורבן, כשהוא שורף את הקרב והכליות של הקורבן, זה, אנחנו יודעים, כליות מייעצות ששורפים את ה... אוי, איך יצאתי מזה?
זה הפסיק. תחילה, בואו נמשיך בעזרת השם. אז אנחנו רואים שאומר הרמב״ם, שהרמב״ן, עליו השם סוטות הגן עלינו, כשמניח האדם את ידיו על הקורבן, זה בבחינת המעשה, על מנת לחפר על המעשה, כנגד המעשה, והתוודה על חטאו דיבור, וידוי של דיבור, של דברים, זה על מנת לחפר על הדיבור, וישרוף את הקרב והכליות של הקורבן, שהם כלי המחשבה, כי אמרנו הכליות מייעצות, אומרים חז"ל הכליות מייעצות, שהם כלי המחשבה והתאווה, וכן את הקרעיים, שהם כנגד ידיו ורגליו, שהם כנגד המעשה, ויזרוק את דם הקורבן, כנגד דם הנפש, כי הנפש היא בדם, וכל זאת כדי שיחשוב אדם כי חטא לאלוקיו בגופו ובנפשו, וראוי לו שישפוך דמו שלו וישרף גופו שלו, שאדם צריך להבין שזה אמור להתרחש לו, זה אמור להיות לו, אלמלא חסדי הבורא יתברך שלקח ממנו תמורה וכיפר הקורבן בעדו. לכן תכלית הקורבנות שאדם יתבונן בעיניו על מעשיו, בדיוק כמו שאנחנו שורפים את החמץ, שהחמץ הוא בבחינת הטבע, אבל גם הטבע זה אלוקים. רק אסתר אסתר פני, אסתר אסתיר פני. בטבע, הקדוש ברוך הוא מוסתר בתוך הטבע. אין קיום לטבע בלידי הקדוש ברוך הוא. כל דבר שאנחנו רואים סביבנו, לא רק אנחנו, אבל כל דבר מורכב מגשמיות ומרוחניות. כל דבר, אם הרוחניות יצא מזה, אין, לא נשאר כלום בגשמיות. לכן בנות יקרות, אדם צריך לראות בעיניו בסייעתא דשמיא שהקדוש ברוך הוא נמצא בכל דבר, ולכן אנחנו רואים מזה בעזרת השם שמזה יבוא לעשות תשובה ויתקרב בחזרה לקדוש ברוך הוא, שהקורבן הוא ממש כפרה, הוא תמורה בשבילו, כי באמת היה צריך כל זה לעשות עליו, ארבע מיטות בית דין, וככה הוא גם מחפר על שלושה לבושים של של החוסר מצווה שהוא עושה כלפי הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, ברוך השם, בנות יקרות, עכשיו בואו נראה מה קורה בימינו אנו, מה קורה עכשיו בזמן שלנו, כשבעצם אין בית המקדש, אין לנו את המשכן, ואין לנו את בית המקדש, אז בואו נלך בעזרת השם לקיצור שולחן ערוך, ואנחנו נסתכל פרק 41, סימן 41, הלכה 6. וכל הפרק הזה עוסק בהלכות בציעת הפת וברכת המוציא. וכתוב בשש, בהלכה 6, מצווה להביא על השולחן מלח קודם שיבצה ויתבול פרוסת המוציא במלח. פה אנחנו לומדים איפה בוצעים את הלחם בסייעת הדשמיה. אז אומר כאן מרן יוסף, מצווה להביא על השולחן מלח קודם שיבצה ויתבול פרוסת המוציא במלח. למה? לפי שהשולחן דומה למזבח, מאחר ועכשיו אין לנו את בית המקדש, השולחן שלנו שאנחנו אוכלים עליו זה המזבח. לפי שהשולחן דומה למזבח והאכילה לקורבן, זאת אומרת שהאוכל הוא כמו הקורבן על המזבח. כשאנחנו שמים את הקורבן על המזבח, האוכל הוא קורבן על המזבח. ונאמר פה בפרשת ויקרא, פרק ב' פסוק י' ג', על כל קורבנך תקריב מלח. כאן כתוב על כל קורבנך תקריב מלח, בנות יקרות. לכן, ולפי שהשולחן דומה למזבח, אז אפילו טוב להיזהר שלא להרוג שום קינים או חיות קטנות שנמצאות על השולחן, פשוט לדקות השולחן לפני שאנחנו מניחים את האוכל על השולחן. לכן השולחן הוא מזבח והאוכל הוא הקורבן, ולכן כאדם שמקריב קורבן על המזבח הוא ממש מחפר על ההבנות שלו. לכן כשאנחנו נוטלים ידיים ואנחנו אומרים המוצי ואנחנו טובלים במלח, כי בפירוש כתוב על כל קורבנך תקריב מלח בסייעתא דשמיא, זה כתוב, אני רוצה להקריא לכם את זה. מפה אנחנו טובלים שלוש פעמים במלח את בשבת כשאנחנו עושים את הקידוש, את החלה, וכל קורבנך מנחתך במלח תמלח ולא תשבית מלח ברית אלוקיך מעל מנחתך, ועל כל קורבנך תקריב מלח. שלוש פעמים מופיח במלח, מלח ברית, ועוד הפעם מלח בסוף. שלוש פעמים מלח.
ברוך אתה אדנו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. שלוש פעמים מלך, בנות יקרות, ומלך זה שם השם. מם זה 40, למד זה 30, חד זה 8, ביחד זה 78, 78 זה י' כ' ו' כ', שם השם של חסד שהוא 26, כפול 3 זה 78. מלח זה אותיות של לחם, מלח אותיות של מחל, מכילה, תשימו לב, על השולחן, השולחן זה מזבח, זה, על פה מוכל לנו הקדוש ברוך הוא כשאנחנו אוכלים, כשאנחנו אומרים ברכת המזון אחרי זה, ואנחנו בסייעתא דשמיא אומרים ברכה לפני, ברכה אחרי, ואוכלים בקדושה, אומרים דבר תורה על השולחן, ואם אנחנו לבד אז נגיד פרק תהילים על השולחן, אם אנחנו בצענו את הלחם, אז אנחנו נעשה גם מים אחרונים בסייעתא דשמיא, אז אנחנו, כל זה נקרא מזבח, זה המזבח שלנו היום. אז בנות יקרות, אני עוברת לרבי נחמן מברסלב, על ההערות שלו על ברכת המזון, וכתוב שם בסייעתא דשמיא, בליקוטי מוהר"ן, חלק ב' סימן ד', כתוב ככה, שכשאדם אוכל על, כשאדם אוכל על, על השולחן בסייעתא דשמיא, שולחן זה אותיות לנחש. זאת אומרת, האכילה שלו יכולה להיות בקדושה, והאכילה יכולה להיות לא בקדושה. יתרה על כן, אם זוכה לאכול ואכל בדבקות ובקדושה, שהכל הוא אלוקות, שהוא יודע שהוא בבחינת מצה, מצה זה הכוונה היא שהוא יודע שיש השגחה, השגחה פרטית על כל אדם ואדם, שבסייעתא דשמיא, והוא זכה לזה, והוא לא אוכל בבחינת חמץ, תשימו לב שאפילו בפרשת הקורבנות, כשאנחנו קוראים פתאום הקטורת, אנחנו רואים שאסור לשים בקטורת לא דבש ולא שעור. ולא שעור. למה אסור לשים בהם? בגלל שיש להם תכונה של התנפחות. כשאנחנו מוסיפים את, את השעור לתוך הבצק, אז הבצק תופח. וכשאנחנו מרתיחים דבש, זה גם עולה למעלה, זה כאילו תופח. ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו בזה שלא יהיה לנו מידת הגאווה, שנדע שאב טיפוס של כל המידות הלא טובות זה הגאווה, ואב טיפוס של כל המידות הטובות זה ענווה, משם יודעים כל המידות הטובות. ולכן בנות יקרות, הקדוש ברוך הוא אומר שהשולחן יכול להיות לנחש או יכול להיות לחושן. כי כתוב, וידבר אליי זה השולחן אשר לפני השם, יחזקאל פרק מ' פסוק כ' ב', וידבר אליי זה השולחן אשר לפני השם, בנות יקרות, ואז נעשה, כשאנחנו אוכלים בקדושה, אנחנו בעצם עושים ייחוד של קודשא בריך ושכנתא. ותראו לכם, ולא סתם ייחוד, אלא אפין באפין, זאת אומרת פנים בפנים אנחנו עושים ייחוד. וזוכה ששולחנו מבטל את מצח הנחש, אומר אז רבי נחמן מברסלב, המסית את האדם שהכל טבע ומקרה ומזל. לכן אנחנו שורפים את החמץ, הבדיקת חמץ והשריפה של החמץ, זה לבטל את החמץ בלב, לדעת שזה לא כוחי ועוצם עדי עשה לי את החיל הזה, אלא ברכת השם היא תעשיר. השלך על השם יבך והוא יחלקליך, להיות בביטחון על השם יתברך בסייעתא דשמיא. ולכן, אז או שאנחנו אם אוכלים בקדושה, הופך השולחן, שולחן אותיות לחושן. ומה עשה החושן שמחפר על הדין? כמו שכתוב במסכת זבחים, דף פ"ח עמוד ב', כתוב חושן מחפר על הדינין. כי עיקר הדין הוא רק שתולה בטבע, ובמזל ובמקרה, כאילו הכל פרנסותו תלייה בידיו. שזו קליפת כוחי ועוצם עדי עשה לי את החיל הזה בפרשת עקב. שזה אבי אבות הטומאה, שמתמת כתומת מת, בבחינת רשעים בחייהם נקראים מתים, שהם נמשכים אל הדינים, ולכן אז השולחן שלהם הופך להיות לנחש. אז אבל מי שאוכל בקדושה, השולחן הופך לחושן, ואני רוצה להראות לכם את החושן שהיה על הכהן הגדול בסייעתא דשמיא. החושן שהיה על הכהן, הנה החושן. אנחנו רואים כאן את החושן, והחושן שהיה, היה לו כיס, ובתוך הכיס היה 42 שמות של הקדוש ברוך הוא, אנא בכוח גדולת ימיניך. וכל החושן יש בו את 12 השבטים, וכנגד כל שבט ושבט יש אבן,
שמשקפת את השבט. לדוגמה, ליהודה היה יהלום. אז בנות יקרות, אנחנו רואים פה את השבטים ועל השבטים, חוץ מהשמות של השבטים, גם היה השמות של אברהם, יצחק ויעקב, שבטי ישורון היה כתוב על זה, ועל ידי הכהן הגדול שלבש את החושן עליו, שענד את החושן עליו בסייעת הדשמיה, היו מתכפרים הדינים לעם ישראל, כי עיקר הדין זה בעצם החמץ, שתולה הכל בטבע. כי הטבע זה אלוקים בגימטריה. הטבע זה 86, ואלוקים זה 86. פשוט זה מוסתר. הקדוש ברוך הוא מוסתר בתוך הטבע. הכל אלוקים זה הכל, והכל זה אלוקים. זה רק הכל באחיזת עיניים. זה בנדמה לי. ולכן בנות יקרות, אנחנו רואים כאן בסייעתא דשמיא, כשאדם, אנחנו עכשיו, השולחן שלנו זה המזבח, האוכל על השולחן זה הקורבן, כשאדם אומר דבר תורה על המזבח בסייעתא דשמיא, הוא ממש וטובל את הלחם במלח, והמלח, אמרנו, זה אותיות מחל, ממש זה כפרת עוונות על השולחן. מברך לפני, מברך אחרי, אוכל בקדושה, השולחן הופך להיות לחושן. של הכהן הגדול. תארו לכם איזה זכות, בנות יקרות. אנחנו מחפרים היום דרך השולחן, אבל בנות יקרות, בסייעתא דשמיא, אני רוצה לתת לכם, תראו איך מחפרים עלינו צדיקים, ואני רוצה לתת לכם דרך זוהר חדש, הזוהר החדש, פרשת וירא, בסייעתא דשמיא, על רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, אני רוצה לתת לכם, אנחנו רק נלך לפרשת וירא, שנייה. רק רגע. אז כתוב בפרשת וירא, אחרי שהקדוש ברוך הוא מחליט לגמור עם סדום ועמורה, אז הוא אומר כך, ויאמר השם, והשם אמר, המכסה אני מאברהם, אשר אני עושה, ואברהם היו יהיה לגוי גדול ועצום, ונברכו בו כל גויי הארץ. גוי אומות העולם צריכים לשמוע את זה. או כתוב כאן, ואברהם היו יהיה לגוי עצום, עם ישראל יהיה עם גדול, לא רק גדול מבחינת מספר, אלא גדול ברוחניות. גדול ועצום, ונברכו בו כל גוי הארץ. כל אומות העולם התברכו על ידי עם ישראל. בראשית ברא אלוקים, ברא הקדוש ברוך הוא את העולם, בשביל עם ישראל שלמדו תורה. כי ראשית זה תורה, וראשית זה עם ישראל. עם ישראל נקראים ראשית תבואתה, והתורה נקראת ראשית דרכו. יסתכל בתורה וברא את העולם. ולכן כתוב, ונברכו בו כל גויי הארץ, כל אומות העולם נתברכים על ידי עם ישראל, כי ידע טיב למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו, ושמרו דרך השם לעשות צדקה ומשפט למען אבי השם על אברהם, את אשר דיבר עליו. זאת אומרת שעם ישראל, אברהם אבינו, אנחנו הילדים של אברהם אבינו, שנשמור בעזרת השם את התורה והמצוות. לכן מלמדים את המתחילים עם הילדים בתורת הכהנים, שהתוארים, שהתהורים יתעסקו בתהורים בפרשת הקורבנות בסייעת הדשמיה. ולכן בנות יקרות, אומרים חזל, ואברהם היו יהיה שקול כ-30 צדיקים, שצריך בכל דור ודור שיהיו 30 צדיקים, בכדי שהעולם יתקיים. תחשבו על זה בסייעת הדשמיה, מיליארדים של אנשים בעולם, ו-30 צדיקים מחזיקים את העולם. איך אנחנו יודעים? כי יהיה בגימטריה, י' זה 10, עוד ה' זה 5, עוד י' זה 10, ועוד ה' זה 5, ביחד זה 30. עכשיו בואו נסתכל. כתוב, ואברהם היו יהיה בגימטריה 30. אני קורא לכם, מכירה לכם עכשיו בסייעתא דשמיא, מזוהר חדש, פרשת וירא. כתוב, יום אחד יצא רבי שמעון וראה עולם חשוך ואפל. בנות יקרות, ראה עולם חשוך ואפל. וזאת אומרת, הוא ראה ברוחניות שהעולם חשוך ואפל, ונסתתם אורו. אמר לו רבי אלעזר בנו, בוא ונראה מה רוצה הקדוש ברוך הוא. הלכו מצאו מלאך אחד שדומה להר גדול, ומוציא שלהבות אש מפיו. אמר לו רבי שמעון, מה אתה רוצה לעשות? אמר לו, אני רוצה להחריב את העולם, ממשים שלא מצויים 30 צדיקים בדור. שכך אמר הקדוש ברוך הוא.
על אברהם, ואברהם היו יהיה בגימטריה 30 הם, אמר לו רבי שמעון, בבקשה ממך, לך לפני הקדוש ברוך הוא, ואמור לו, בר יוחאי מצוי בעולם. זאת אומרת שיבטל את הגזרה. הלך המלאך לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבון, ריבון העולם, ריבונו של עולם, אמר לו, גלוי לפניך, מה שאמר לי בר יוחאי, כי יש עין רואה אוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים, אתה יודע כבר מה אמר לי רבי שמעון בר יוחאי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך תחריב את העולם, ואל תשגיח בבר יוחאי. אל תשמע לו, לך תחריב את העולם. כשבא רבי שמעון את המלאך, אמר לו, אם לא תלך, גוזרני עליך שלא תיכנס לשמיים, ותהיה במקום של שני המלאכים, שבבראשית, כשאמרו לקדוש ברוך הוא שלא כדאי לבוא את העולם, כי הוא יחטא, אמר להם, אם אתם הייתם בעולם, אתם הייתם יותר גרועים מהאדם, אמרו לו, תביא לנו לבוא לעולם, שמו אותם לעולם, ראו את, את בנות האדם, כמה הן יפות, ועשו מסיבה איתם. והשם שם אותם בערי החושך ולא חזרו בחזרה לשמיים, ויש מקומות שאומרים שאחד מהם חזר כי עשה תשובה והשני נשאר למטה. אז אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, אם לא תלך גוזרני עליך שלא תיכנס לשמיים ותהיה במקום של שני המלאכים האלה. אמר לו, ואם אין, אומר לו, ממשיך להגיד לו רבי שמעון בר יוחאי, ואם אין 30 צדיקים בעולם אז שיהיו 20. הרי הקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו אמר לו, אם יהיו 50 צדיקים, 45 צדיקים, 30 צדיקים, אז אם לא יהיו 30 צדיקים, אז יהיו 20 צדיקים. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? לא אעשה בעבור ה-20, ואם אין 20, שיהיו 10, ואחר כך כתוב, לא אשחית בעבור 10, אם אין שמיניין של צדיקים, לא ישחית את העולם. אם אין 10, כי אברהם אבינו הפסיק ב-10. אבל רבי שמעון בר יוחאי, תראו כמה מתוקים הדברים שלו. כתוב כך, אמר לו, אם אין 10, שיהיו 2. מי זה השניים? אומר רבי שמעון בר יוחאי. אומר לו, אני ובני רבי אלעזר ורבי שמעון בר יוחאי, שכך כתוב, על פי 2 עדים יקום דבר, ואין דבר אלא עולם, כי כתוב פרק ל"ג בתהילים, בדבר השם שמיים נעשו. ואם אין 2, הרי יש 1, אומר לו. ומי זה אחד? ואומר לו, אני הוא, אומר רבי שמעון בר יוחאי, מעיד על עצמו, אני הוא, שכתוב במשלי פרק י' בצדיק יסוד עולם. כל העולם עומד על הצדיק, וצדיק יסוד עולם. באותה שעה יצא קול מן השמיים ואמר, אשרי חלקך רבי שמעון, שהקדוש ברוך הוא גוזר למעלה ואתה מבטא למטה. ואז בסייעת הדשמיה כתוב בסוף, בוודאי, עליך כתוב בתהילים קמ"ב, רצון יראב יעשה. ברוך השם אין עוד מלבדו. שזכות הצדיקים תגן עלינו ועל כל עם ישראל בעזרת השם. זכות רבי שמעון בר יוחאי, זכות משה רבנו, עליו השלום, אבותינו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, אמותינו הקדושות, שרה קו רחל ולה אמותינו בעזרת השם. יוסף הצדיק, אהרון הכהן, דוד המלך, שלמה המלך בעזרת השם. שזכות כל הצדיקים תגן אלינו בעזרת השם, ונזכה לביאת משיח, צדקנו ברחמים מורים במהרה בימינו, אמן. אליהו הנביא זכור לטוב, לעולם יפרד אדם מחברו, ובדבר הלכה יכין ורבים הלכה כרבים. תלינו בטוב ותקיצו בישועה ורחמים.